שלום, היום אני רוצה להכיר לכם אפליקציה בשם יאקיט קידס. מאפשרת לדובב דמויות וחפצים בדרך מאוד מיוחדת. אז בואו נתחיל. נקליק על Start Now, כפתור הפלוס, ונראה שיש לנו שלוש אופציות לבחירת תמונה. אנחנו יכולים לבחור תמונה המצלמה המובנית באייפד, אנחנו יכולים לבחור תמונה מגלריית התמונות, או לחפש דרך האפליקציה בווב. אני אבחר כעת תמונה ששמרתי בגלריית התמונות, תמונה של אליעזר בן יהודה. הנה התמונה שלי. אני יכולה להתקרב על ידי שינוי הזווית וליצור קרופ של השוליים. אני מעמדת לי את התמונה במצב שבו אני רוצה להמשיך ומקליקה על Next. עכשיו אני יכולה לבחור את סגנון הפה. אני יכולה לבחור פה חייכני, פה עם זקן, או Create Your Own Mouse, ליצור את הפה שאני ממש מעצבת אותו. אני אבחר את זה ומקליקה על החלק העליון. קיבלתי שפתיים, שפה עליונה ושפה תחתונה, ובעזרת האצבעות אני עושה זום אל תוך השפתיים של אליעזר בן יהודה. אני ממש מגדירה ותוחמת את אזור השפתיים ומקליקה על Next. קיבלתי כאן איזושהי הדגמה שאומרת לי תסדרי את הנקודות בין השפה העליונה לבין השיניים. אוקיי, ואני כעת מעלה את השפה התחתונה שבעצם המיקום, אני יכולה להזיז את הנקודות בהתאם לשפה העליונה, אני מסדרת את הרצף כך שהוא יהיה הגיוני, אני מסדרת את זה ככל, מדויק ככל היותר, ומקליקה שוב על Next. אני רוצה לבדוק אם הפה שלי תקין, אני מקליקה בצד ימין למטה על Test, ואני רואה איך הפה זז, אני רואה את התמונה, ואם זה מוצא חן בעיניי, אני אשאיר את זה ככה. אם לא, אני שוב אשנה את שרשרת הטבעות כדי ליצור, לתחום את הפה מחדש. זה מוצא חן בעיניי ואני מקליקה על דן. הדובבת בן יהודה, יהיו לי עכשיו 3 שניות להקליט מרגע שאני מקליקה על כפתור הרקורד. אני מקליקה כעת רקורד. שמי אליעזר בן יהודה, אני מחיה השפה העברית. יצרתי מילים ששגורות בפיכם, כמו בובה, גלידה, אופניים. בנוסף, ייסדתי וערכתי את עיתון הצבי, העיתון העברי הראשון. נלמד עוד על השפה העברית בפעילות הבאה. אחרי שסיימתי את ההקלטה, אני יכולה לשוב ולערוך אותה, להקליט מחדש את הסאונד, למחוק את כל הסצנה, ואני יכולה גם לשנות את הצליל של המלל שלי. אני אקליק על Change Pitch ואני אראה שאני יכולה לבחור על Really High, זאת אומרת קול מאוד גבוה, על קול Normal, זה יהיה קול שלי, או על Really Low, שזה בדרך כלל קול של גבר. אני אשאיר את זה כי כאן זה מתאים לי על Really Low. וכעת אני מקליקה על Next. אני יכולה כעת לשמור את הסרטון שיצרתי בגלריית התמונות שלי, או ללחוץ על 3 הנקודות ולראות מה עוד אני יכולה לעשות עם הסרטון. אני אקליק על 3 הנקודות, ושימו לב שאני יכולה לעשות, יש כאן איזושהי הגנה של ילדים כדי לא להגיע לתכנים לא ראויים, אני לוחצת פרס והולד עם הבוין שלי על גבי טביעת האצבע, ואני רואה שאני מקבלת עוד אפשרויות. קודם כל אני יכולה לשתף את זה בעזרת האיירדרופ לאנשים אחרים שיש להם אייפד שהאיירדרופ שלהם פתוח. אני יכולה לשלוח את זה במייל, וכמובן שפע של אפליקציות שפתוחות לי, שהן נמצאות על האייפד שלי, ואני יכולה לשתף את הסרטון באחת האפליקציות. אני אעשה cancel, ואני אשמור כעת את הסרטון בגלריית התמונות. אוקיי. שמי אליעזר בן יהודה. אני מחיה השפה העברית. יצרתי מילים ששגורות בפיכם, כמו בובה,
גלידה, אופניים. בנוסף, ייסדתי וערכתי את עיתון הצבי, העיתון העברי הראשון.